היה בלודז' פולקסדויטשה, גרמנים של לודז', הרי הם ידעו בדיוק מי זה סבא, הרב משה מנחם סגל. אז לקחו אותו עם הטלית, עם התפילין, ישר לאוטו. ואני רצתי אחרי האוטו לדעת מה עושים לסבא, הביאו אותו לבית הכנסת. הוציאו ספר תורה ועמדו להגיד לו שיקרא את הספר תורה. הסבא אמר שאינו כוח. אחר כך הוא אומר, תירוק עליו. אז הוא אומר, אין ירוק. אז הביאו את הגבאי שירוק לו בפה, שיהיה לו רוק. אבל זה לא עזר להם, הוא אמר שאין ירוק. זה מה שהם רצו, הם רצו להוריד אותנו, שאתה לא בן אדם, אתה חיה, אתה מספר. הם ידעו שספר תורה זה קודש. בגטו, לא היה לנו שעון שבת, אז השארתי מנורה דלוקה כל השבת. ואנחנו כבר היינו לבד בנות, שלוש בנות ושתי בני דודות. הגיעו מהקריפו, זה היה האנשים האלו שחיפשו, שהרגו, פתאום הם ראו חשמל. סבתש, מה זה חשמל? מי כאן הגדול? אני הגדולה. אני הגדולה, בסדר. אז הוא אמר לי, לעמוד שמה, ולקח מקל והתחיל להרביץ. היינו אז כמו ברזל. אחת עזרה לשנייה. העזרה הדדית הייתה כל כך, אפילו במחנות, בעבודה הכי קשה, לא היה לנו אוכל. אז אנחנו ביחד החזקנו אחת את השנייה. בלילה היינו שוכבים במר שהמוות הזה, באיזו אורווה, והיינו שרות, קיילי, קיילי, למה עזבתני? רק זה יחזיק אותנו.